היא אומרת שגם אם אתה תגיד אין בעיה, אני מוותר על הרצון שלי, למה אתה מוותר על הרצון שלך? זה מה שאני רוצה, אז למה זה גם מה שאתה רוצה? זה גם אינטרס. יפה. עכשיו בואו תסבירו לי למה בני אדם הם החיה הכי לא אינטרסנטית. כי זה לא תלוי בהם. לא, לא. זה תלוי בהם והם לא אינטרסנטים. מה ההפך של אינטרסנט? לא אינטרסנט. לא, תנו לי היפוך, נגיד מילה. לא, לא. אנתרופי, אבל זה גם יותר עכשיו באיזשהו מוסר. טובת הכלל קודמת לטובה שלך. אלטרואיסט, תסתכלו טוב, טוב. תראו, רגע, ריכוז. טובת הכלל קודמת. אבל אלטרואיסט זה גם טובתו. ריכוז. ריכוז. אתם רוצים לדבר בנפרד? ריכוז. תתרכזו, ריכוז. אנחנו אומרים על מישהו שהוא אינטרסנט. הוא אמר, זה לא בשליטתו. אוקיי, לא בשליטתו זה היפוך שמוציא אותך ללא משנה. שימו לב, הוא אינטרסנט. אם זה לא בשליטתו, הוא לא אינטרסנט ולא פילנטרופ, נגיד. הלא בשליטתו בעצם אומר, הוא דומם, הוא רובוט. אוקיי, אבל אני אומר, תביא לי היפוך. אני לא רוצה תגיד לי מה אינטרסנט ללא משנה. תבין, לתשובה שאתה נתת, השכל שמאחוריה, זה לקח את זה ללא משנה, לאין הבדל. אתה אומר, מה אתה אומר, שהוא אינטרסנט? כן, אבל זה לא בשליטתו, אוקיי, אז הוא לא אינטרסנט. אבל זה גם לא הפך אותו לפילנטרופ, נגיד, לא הפך אותו לנדיב. אני רוצה שאתה תביא לי היפוך שבני אדם הם נדיבים. עכשיו נדיבים זה חייב להיות בשליטתו. אז מהצד שזה בשליטתו למה הוא נדיב? נדיב לעצמו. רגע, ריכוז. אתם הבנתם את מה שהיה פה? כן. לא, סליחה, סליחה, זה לא קשור. גם אם אתה נדיב, זה בגלל אינטרס שלך להיות נדיב. תקשיב, אני שמח שאתה היחיד שחושף את האמת. אני גם מסכימה איתו. מה, את גם מסכימה איתו אפילו. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך הלאה. תתרכזו, תבינו את השכל שם הדבר. אנחנו אומרים על בן אדם שהוא אינטרסנט. מה ההפך של אינטרסנט? לא אינטרסנט, אבל זה לא נכון. כי רובוט הוא לא אינטרסנט, אבל זה לא ההפך של אינטרסנט. יש אינטרסנט, יש לא אינטרסנט ולא. יש את ההפך של ההפך של האינטרסנט. נגיד אינטרס, נגיד חושב על עצמו, לא אינטרסנט זה חושב על טובתם של הכלל, חושב על טובתם של אחרים. יש לנו ככה, יש לנו את האינטרסנט, תסתכלו על היפוכים, יש לנו אינטרסנט בצד אחד. חושב על טובתם של אחרים, זה ההפך של האינטרסנט. ולא אינטרסנט, זה לא, זה חצי הפך. זה חצי הפך, ככל אחד שהוא גם לא אינטרסנט, והוא גם לא חושב על טובתם של אחרים. עכשיו, אם אנחנו רואים בני אדם הם אינטרסנטים, זה טענה שאומרת לנו, יש לו בחירה והוא אינטרסנט. עכשיו, אם אתה אומר לי, זה לא בשליטתו, לאיפה לקחת אותי? למקום שלה לא משנה, למקום שלה... טוב, אז מהצד שזה לא בשליטתו, הוא לא אינטרסנט, נכון, אבל הוא גם לא אכפת לו מאחרים. אני רוצה שאתה תביא לי את ההיפוך, שהוא לא אינטרסנט, אבל אכפת לו מאחרים. אתה הבנת? מה אתה הבנת? הבנתי ולא מצאתי. מה אתה הבנת? שמה שהוא אמר, זה לא היה היפוך... מוחלט. כן, כי הוא כאילו הלך למקום של... שהוא לא אינטרסנט, אבל... יש שחור, ההפך שלו לבן, ויש חסר צבע. הוא הלך לחסר צבע. בני אדם הם שחורים. הוא אמר, לא נכון, אין להם צבע. לא, אני רוצה שתגיד לי הם לבנים. אוקיי, לא יודע. דוגמה. תגיד שיש לך, תסתכל דוגמה. תראה דוגמה משהו, תחשוב דוגמה. שחור? כן. לבן. כן. מה הצבע של זה? לבן. מה הצבע של זה? אין צבע. מה ההפך של זה? שחור. שחור, כן. עכשיו, בני אדם הם אינטרסנטים לבן. אני רציתי תביא לי היפוך שזה שחור. שתגיד לי, לא, הוא לא אינטרסנט, הוא ההפך המוחלט, ההפך הגמור. לא תגיד לי אין לו צבע. האמת היא, שכדי להגיע לאין צבע, אתה צריך לראות את שניהם. אם היית משוכנע שבני אדם הם אינטרסנטים ובאותו מידה בדיוק משוכנע, שהם נדבנים, אז היית אומר, מה הם באמת? כלום. מבין? כי אתה אומר, מהצד שהם שולטים בעצמם, הם אינטרסנטים. מהצד שהם לא שולטים בעצמם, כלום. אבל אני רוצה שאתה תגיד לי שמהצד שהם שולטים, כי מה השכל שלך אומר? מה השכל שמאחורי התשובה שלו אומר? מהצד שיש שליטה, שיש בחירה חופשית, בני אדם הם אינטרסנטים. מהצד שאין בחירה חופשית, מהצד הזה הם לא אינטרסנטים ולא נדבנים. אוקיי, אני רוצה שיהיה שווה מוחלט. תסתכלו, כדי להגיע לשווה מוחלט, אתה צריך לראות את שני הצדדים. זאת אומרת, מהצד שהם אין להם בחירה, אז הם לא זה ולא זה. מהצד שיש להם בחירה, הם גם זה וגם זה. כי אם אתה תגיד לי לא, מהצד שאין להם בחירה, הם לא זה ולא זה, מהצד שיש להם בחירה, הם רק צד אחד של המטבע.
זה לא טוב. אני רוצה שמהצד שיש להם בחירה, הם הכי נדבנים בעולם. בני אדם הם החיה הכי נדבנית שקיימת עלי אדמות, שחושבת רק על אחרים, רק על טובת העולם, רק על זה. בלי שום כוונה תועלת עצמו. אבל זה כמו שהוא אמר, שזה גם... כמו שרבי נחמן אמר, לקחתי את התפילה, רבי נחמן אמר, שאתה מתפלל, אתה צריך להתפלל בלי לכוון את תועלת עצמך. תתפלל, אבל בלי לכוון בשביל האינטרס שלך. זה צדיק אמיתי, שהוא מתפלל, והוא מתפלל בלי לחשוב על עצמו. אז אתה לא חושב על עצמו, למה הוא מתפלל? יפה, אז אתה תמצא לי את ההסבר ההגיוני לזה. אתה רוצה את התשובה הקצרה? כן. בשניהם אתה נעלם. אם אתה רוצה להיעלם, בשניהם אתה נעלם. זו התשובה הקצרה, היא נכונה? עכשיו תן להם לזה. אבל זה אינטרס לך להיעלם. רגע, הבנת אותי אבל? תראה, זה שבשניהם, אם אתה הולך עד הסוף אתה נעלם, זה נכון בלי קשר לשום דבר. זה שבכל דבר, אם תלך עד הסוף, תיעלם, זה נכון. וזה הוא הכי אינטרסנט בעולם, כי האדם רוצה בסך הכל להיעלם, להתאחד עם אלוהים. אז תסביר לי למה הוא לא אינטרסנט. למה הוא... לא, שנייה, אל תסביר לי למה הוא לא אינטרסנט, למה הוא נדבן. למה? כשהוא נדבן, אז הוא יוצא מעצמו, כאילו הוא לא רואה שום אינטרס של עצמו, הוא נעלם מעצמו. הוא רק החוצה, אז הוא יוצא החוצה. היית פעם בחברת בני אדם? בני אדם. הם אינטרסנטים או לא בעיניך? הם חושבים על טובת עצמם או על טובתם של אחרים? גם לדעת. קחו לדוגמה, נגיד קבאי. חושבים על טובתך כדי לטובתו. קחו נגיד קבאי. על מי הוא חושב שהוא נכנס לאש? על עצמו. על עצמו. יפה, אתה יכול להגיד על אחרים, אתה יכול להגיד על עצמו. שאלה איך אתה מסתכל על זה? אה? על המשכורת. לא, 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 לא. אבל מה האמת? שעל מה הוא חושב? אם תשאל אותו, ולמה נכנסת לאש? כי אני רוצה להציל אותו. ולמה אתה רוצה להציל אותו? כי של עצמך. בדיוק. אז בסוף מה הפעיל אותך? אינטרסנטיות. בדיוק. יפה. אז בוא תסביר לי למה זה לא נכון. יכול להיות שאתה לא יודע. מה אתה לא יודע? שאתה לא יודע למה נכנסת. למה אתה ככה עושה? מהצד שאתה לא יודע למה נכנסת, אתה לא אינטרסנט, ואתה לא נדיב. לא, לא, אני רוצה שתביא לי את הנדיב. יש צד שאתה לא יודע. אתם הבנתם? הוא אומר ככה. אם תבדוק למה נכנסת לאש, תגיע לזה שאתה אינטרסנט. אם תגיד לי למה נכנסתי לאש, לא יודע, זה הגעתי אליו, למה שהוא אמר. לא יודע. לא, לא, אני רוצה שאתה תמצא לי, אני יודע למה נכנסתי לאש, וזה בכלל לא היה בשביל עצמי, רק בשביל להציל אותו. מה אתה רוצה? תשובה. תמצאו לי את ההיגיון שבזה. אני אומרת שמרוב שאתה אינטרסנט, אתה נדיב. אבל להיעלם, לא תשובה. זה לא בדיוק כיוון. זה לא יחוי. ככל שהוא יהיה יותר אינטרסנט, ככה הוא יותר נדיב, כך אחרים. מחויב. כן. לא יחוי, זה משהו יפה, לא מחויב. מחויב. אבל זה גם לא הנושא כרגע, אנחנו שואלים שאלה אחרת. לא, לא, אני מתכוון לזה שזה לא היפוך להיות נדיב, לאינטרסנט. אוקיי, מה היפוך? לא, כי גם אם אתה נדיב, אולי בגלל האינטרס שלך להיות נדיב. אז זאת אומרת, אין דבר כזה בכלל היפוך לאינטרסנט. אז איך אתה יודע מה זה אם אין איזה היפוך? אם באמת אין לך בחירה, וזה כל מה שיש, אז איך יכול להיות שאנחנו יודעים מה זה אינטרסנט? אם לא היה הפך של זה, אז... זאת אומרת, אם לא היה את ההפך של זה, איך היית יודע בכלל מה זה? אם לא היה לך איזשהו דימוי של מה זה להיות משפיע... לא, כי יש את זה בעוצמות שונות. עוצמות שונות. עוצמות שונות מקבלים את החיות שלהם מהקצוות, נכון? בדיוק. יפה. אז מה יש בקצה השני של הלא אינטרסנט? בסוג של סקאלה. הבנתם? שאחד שלא חושב על עצמו בכלל, כאילו. יפה. לא אינטרסנט, לא קיים. אבל זה נכון, אבל כאפילו פילנטרופ, אז כמו שלמדתי, כאילו אפילו הפילנטרופ הוא עושה את זה בשביל עצמו. מי לימד אותך כזה דבר? שלמדתי פעם שיחולוג. מה? לא יודע שתגיד פה. וגם פה לימדו אותך. כן, לימדו, אבל גם שנה, כאילו. טוב, טוב, חברים, ריכוז. לא יש את האינטרס שלו. ריכוז, ריכוז. אוקיי, אבל זה עדיין בשביל עצמך. ריכוז. הוא אומר כזה דבר, אין היפוך לאינטרסנט. אין איזה היפוך. אמרו לך בצדק. אם אין לזה היפוך, אז איך אתה יודע מה זה? אם באמת לא היית יכול לדמיין מישהו שעושה בלי לחשוב על עצמו, אז לא היית יכול לחשוב על זה שמישהו עושה לחשוב על עצמו. כי אין לזה, כי מה זה אומר? אתה, אבל בראש שלך שאתה אומר, הוא אינטרסנט, אתה מתכוון לומר, ולא חושב רק על אחרים. נכון? יפה. יפה. אז תסביר לי בבקשה, איך יכול להיות מצב, אז אתה כן יכול לחשוב שמישהו חושב רק על אחרים. אם לא היית יכול לעשות מי שחושב רק על אחרים, אז זה כבר אינטרס, אין דבר כזה אינטרס. אבל זה גם אינטרס שלו, אם הוא חושב רק על אחרים, זה גם אינטרס שלו. אתה הבנת אותה? כן, אבל אני חושב שהוא מתכוון. מה אתה הבנת? מה אתה הבנת? לא. שמישהו שהוא... צד של הרק. אם אתה מגדיר אינטרסן, שהוא חושב על עצמו, אז מראש אתה כאילו מגדיר שהוא כזה, ולא ההפך, שהוא חושב רק על אחרים. סימן שיש איפה כזה. עוד פעם, הוא טוען שאין דבר כזה נדיב, אין דבר כזה לא אינטרסנט. מה ההוכחה שהוא לא צודק? הוא טוען, אין דבר כזה לא אינטרסנט. הכל זה אינטרסים. זה שהוא יודע מה זה אינטרסנט.
איך זה עונה? איך זה קשור? כי אם ברגע שאתה מגדיר משהו, אז אתה כאילו אומר, אוקיי, הדבר הזה הוא ככה, ולא משהו אחר. יפה, זה אומר שאתה חושב שיש גם משהו אחר, כי אם לא היית מסוגל לחשוב על ההפך, גם לא היית חושב עליו. אני חושב שהוא מתכוון למשהו אחר. הוא מתכוון לעניין של הרצון. אתה הגדרת אינטרסנט כמישהו שחושב על עצמו, הוא מדבר על זה שבני אדם מופעלים מרצון. אינטרס המופעל מרצון? הוא מתכוון שזה אין ניפוך. אוקיי. בוא נגדיר מחדש מה זה אינטרסנט. בדיוק, השאלה הכוונה. בוא נגדיר מחדש מה זה אינטרסנט. אינטרסנט זה מופעל על ידי רצון? אינטרסנט זה מופעל על ידי רצון? זאת האמת? ואם יש לו רצון לעזור לאחרים, והוא לא חושב על עצמו, רק על אחרים, זה גם אינטרסנט? יפה. אז בוא נדבר על זה. רק שנייה, אבל כל מה שלא תעשה וכן תעשה, זה אינטרס. ואם תגיד שאינטרסנט ורצון זה אותו דבר, אין בעיה, תסביר לי למה אנשים פועלים לא מתוך רצונם. מחויב שאנשים פועלים מתוך רצון? לא. כל מה שלא תעשה כן ולא, זה אינטרס. אז תגיד אם פועלים מתוך מודעות, לא, לא, אבל רגע, לא, אבל אם תגיד הוא פועל בלי רצון, אז אולי הוא לא מודע לעצמו, אבל אם הוא לא מודע לעצמו, גם לא יכול להיות נדיב. לא, לא, אז הוא מודע לפעולה שלו, והוא עושה אותה בלי רצון. זאת אומרת, עדיין בוחר לעשות אותה בלי רצון. אני מגיע פה מסקנה שכל פעולה זה אינטרס. לא משנה מה שלא תעשה, כל פעולה, או אי פעולה, זה אינטרס. אם זה היה נכון, לא היית יכול לחשוב את מה שחשבת. אם היה נכון מה שאמרת, או אם היית חושב שמה שאתה אומר זה נכון, לא היית יכול לחשוב את זה. אם אתה היית מאמין לעצמך, לא היית יכול להבין את מה שאמרת. כדי להבין שאין דבר, כדי לחשוב שהכל אינטרס, אז כבר אין דבר כזה אינטרס. אם הכל זה אינטרס, אז מה זה אינטרס? כשאתה מדבר על אינטרס... אבל זה יפה להסביר את זה אלוהים, אם הכל זה אלוהים, אז אין אלוהים. כשאתה אומר הכל זה אינטרס, באותו רגע אתה לא חושב את זה, כי אם היית חושב את זה, לא היית חושב שהכל זה אינטרס. אתה חושב שדובר למישהו שפועל נגד הרצון? חברים, תנו לי בבקשה היפוך לזה שבן אדם הוא לא אינטרסנט. אני רוצה היפוך שבן אדם הוא לא אינטרסנט, הוא לא פועל מתוך אינטרסים. כל בני אדם, לדוגמה, האבן אינטרסנטית? לא. האם היא נדבנית? גם כן לא. יפה. בני אדם הם אינטרסנטים? כן. היו נדבנים? לא. נדבנות נובעה מאינטרס. יפה, אני עכשיו רוצה היפוך. האבן היא לא אינטרסנטית ולא נדבנית. בני אדם הם החיה הכי נדבנית שיש בעולם. אל תגידו לי שהיא לא אינטרסנטית כי היא כמו אבן. לא, לא. שהיא נדבנית ולא כמו אבן. ההיפוך זה שכל מה שבני אדם עושים למען אחרים, הם עושים למען אחרים. אה? כל מה שהם עושים, משוחרר זה בשבילו. מה זה אומר? קודם כל, אתה הבנת איזה חיפוש אני מחפש, איזה היפוך אני מחפש? לא את ההיפוך של הוא לא פועל מתוך אינטרס, הוא דומם, כי אז אתה השוות את האדם לדומם, אתה אומר, אוקיי, הדומם הוא בלי אינטרס. גם הוא דומם, הוא אין לו בחירה, הוא בלי אינטרס. אני רוצה מהצד שיש לו בחירה, והוא החיה הכי נעלה ביקום. כי הדומם הוא לא אינטרסנט, כי אין לו בחירה. הוא גם לא נדיב, כי אין לו בחירה. אני רוצה שתגיד לי, בן אדם הוא נדיב ויש לו בחירה. שזה יראה לך הגיוני, בדיוק כמו שהגיוני לך שבני אדם הם אינטרסנטים. בדיוק שבאותו מידה לך הגיוני שבני אדם הכי נדבנים בעולם, החיה הכי מדהימה בעולם שקיימת על האדם. היה לי משהו, כי אם אני אלך, דוגמה המנגנון, אם זה המנגנון זה לא אתה, זה המנגנון. אז אין אתה שום אינטרס. כאילו זה לא אתה. אבל אם אני הולך, כאילו, זה עוד הפעם. אבל למה זה לא יכול להיות שבן אדם עושה למען אחרים? רעת עצמו, זה גם היפוך של זה? נווה בזה. רעת עצמו. עושה לרעת עצמו. ולמה הוא עושה לרעת עצמו? לא, זה גם היפוך חלקי. המהות של אינטרסנט זה חושב על עצמו, ההפך שלו זה לא חושב על עצמו, חושב על אחרים. תמצא לי את זה. לא אכפה לי רעת עצמו, טובת עצמו. תמצא לי שהוא פועל... שהוא חושב על עצמו. תמצא לי שהוא חושב על עצמו. איך אתה רוצה שחושב רק על עצמו? אה? תן לי דוגמה שחושב רק על עצמו. זה מה שאני רוצה, אתה תיתן לי דוגמה. לא, אתה אומר לחשוב על אחרים רק. נכון. אפשר לחשוב רק על עצמו, איך אתה... כל פעולה שאתה עושה, למה אתה עושה אותה? כי אתה רוצה, אתה חושב רק על עצמך. אבל זה לא עונה לי עדיין. כל פעולה שאתה עושה, אתה חושב על אחרים קודם כל, ואחר כך על עצמך. באמת? אני אומר, כן. אבל אתה לא ענית לי, כאילו. תן דוגמה.
מה אתה שואל אותו? מה אתה שואל? לא, תתת דוגמה, מה זה בן אדם שחושב רק על עצמו. בני אדם הם אינטרסנטים. אז אתה מבין את המשפט הזה? אתה מבין אותו? כן. הוא הגיוני לך? כן. יפה. כל מה שבני אדם עושים, הם עושים מתוך אינטרסים אישיים. אתה מבין את המשפט הזה? לא, כולם. אוקיי, אוקיי, מי יסביר לו בבקשה שבני אדם פועלים רק מתוך אינטרסים? אני מרגיש. אה? זה יכול להיות שלא. אוקיי, תתן לו בבקשה דוגמה, תוכיח לו שבני אדם פועלים רק מתוך אינטרסים. תראה לי פעולה אחת שאתה פועל ללא אינטרס. לא, תן לי פעולה, מה? תראה לי פעולה אחת שאתה פועל רק לאינטרס שלך. אה? כל פעולה. הנה, תן דוגמה, אני לא כל פעולה. כל פעולה, מה? אתה עכשיו כאילו מדבר איתי, למה? למה? אה? אתה אתה רוצה, אתה, נו, למה אתה מדבר איתי עכשיו? מצד אחד אני מאוד דואג לך שתבין, מצד שני, אני לא אכפת לך לא להבין. לא אכפת לך לא להבין? אז למה אתה פה? מצד אחד אני לא יודע, מצד אחד אני פה בשביל עצמי, מצד אחד אני בכלל... יפה, יפה, מה הצד השלישי? לא, בשבילו באתי. לא, זאת האמת. אבל אם שואלים מי יצר את הרצון של האדם... אני שואל לך האמת... שנייה, לא? אז אתה מגלה שזה אחר יצר את הרצון שלך. אז בכלל אתה כל הזמן ממלא את הרצון של האחר, כי אם אתה היית לבד בעולם ולא היה אחר מלבדך, אז לא היה לך גם שום רצון. הסיבה היחידה שיש לך רצון זה בגלל האחר, ואז אתה כל הזמן מנסה למלא את הרצון שהאחר יוצר אצלך. לא, אז אתה יכול להגיד את דעתם אני... רגע, אחד. יפה, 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 יפה. אבל זה אפשר להגיד שזה לחתור. אתם רוצים שנעשה הפסקה? למה? לא, אבל לא מנהלים ככה דיונים, חברים. יודע שכיף לכם. לפרק את המחויב, אבל מה לעשות? יש חוקים למשחק. בהפסקה, מבחינתי הפסקה עד הפעם הבאה, אבל אנחנו עכשיו לא בהפסקה. קודם כל הכיוון נכון. מה הכיוון של? מה הכיוון שהיא אמרה אותו? שאם יש שוטרים יש גנבים. לא, הכיוון, הכיוון. מה היה הכיוון? רצון. לבדוק איך נוצר הרצון מלכתחילה. איך נוצר הרצון מלכתחילה? ובוא נעצור פה, בוא נסתכל על השכל שבדבר. מה שאמרת זה נכון, בעיקרון, שנייה, רגע. אבל, קשה להסביר את זה בצורה הגיונית. כי מה היא אומרת? היא אומרת, כל מה הרצון שלך קיים בגלל שיש ישויות אחרות. אז כאילו הישויות האחרות מכרות את רצונך, ואז אתה עושה בשבילה. וזה קצת הסבר מורכב כזה. כאילו, זה מורכב. צריך להביא את הסבר פשוט. צריך להביא הסבר פשוט, שאתה באמת תלך ברחוב ותרגיש שכולם אנשים נדבנים. למה הוא נדבן? כי אני יצרתי את הרצון שלו, אז הוא עושה בשבילי, כאילו, צריך משהו שהוא יותר, יותר, יותר פשוט. כשאתה אומר, כולם אינטרסנטים, זה פשוט להבין. כולם נדבנים, כי הרצון שלו נוצר משות אחרת, הוא עושה... אולי אפשר להגיד הפוך. אתה יצרת את הישות האחרת בשבילך, אפשר להביא לך את עוד יותר אינטרסנט. כן. רגע, חברים, אבל הכיוון נכון. מה הכיוון אומר? הכיוון אומר, בוא נבדוק מאיפה בא הרצון. בואו נבדוק מה יש מאחורי הרצון הזה. כי שימו לב עוד פעם. אם בן אדם עושה כי הוא רוצה למלא את רצונו, זה אינטרסנט. אם הוא עושה ואומרים לו למה אתה עושה, לא יודע, אז הוא לא אינטרסנט ולא נדיב. אבל יש עוד תשובה אחרת שהיא אומרת שאתה נדיב. ואחר כך תהיה שאלה מעניינת, אם באמת כולם נדיבים, איך זה יכול להיות? שאנשים לא חושבים שכולם נדיבים, למרות שיש אנשים שחושבים שיש נדיבות בעולם. אולי בגלל שכולם אינטרסנטים, אז גם כולם נדיבים. כי אם אני אינטרסנטית... את בן אדם נדיב או אינטרסנט בעינייך? אני אינטרסנט, אבל מבחינתי כולם נדיבים. בגלל שאני אינטרסנט. לא, תמצאי לי שאת נדיבה. אני נדיבה למי שאינטרסנט. לא, את נדיבה למי שנדיב. אני רוצה שתהי מסוגלת להסתכל במראה ולהגיד, מעולם לא פגשתי בן אדם נדיב כמוני. זה מתחבר לי לדבר של אישה עושה רצון בעלה ברמה הזאת. שכאילו אישה יכולה ליצור את הרצון שבעלה ירצה בכלל משהו, ירצה לעשות משהו. זאת אומרת, יכולה לגרום לו לרצות נגיד לעבוד יותר קשה בשביל להרוויח יותר כסף. אז כאילו נכון שהיא יוצרת את הרצון שלו וזה כאילו הוא רוצה לספק את הרצון שלו, אבל הוא בכלל... עושה את זה בשבילה, זאת אומרת, זאת הנדיבות. אבל בסופו של דבר, הוא עושה כי הוא רוצה למלא את רצונה, והוא חושב שזה מה שהיא רוצה, אז הוא מנסה למלא את רצונה. לא, אבל היא יוצרת לו בכלל את הרצון, לא היה לו רצון. היא הגדירה לו את הרצון, לא היה לו רצון. היה לו רצון למלא את רצונה, רק לא יודע איך. אוקיי, חברים, תנו לי בבקשה היפוך.
אתה פוגש אנשים, קל לך לחשוב שהם אינטרסנטים? בבקשה, תסביר לי איך אתה יכול לראות את האדם כנזיר הבריאה, לא הכי מושלם שקם עלי אדמות, בני אדם קם הם נדבנים, קם הם גומלי חסדים, מעולם לא חשבו על טובת עצמם. אני... יכול כמו עזריע. אלן, כן, יכול... אני מסתכל על זה כמו הרוח והשמש. לא מהשם, לא מסריך לא סנוקר. זה כאילו, אם לא משרת אותי, הוא לא משרת אותי. לא? מי ש... אמרנו נדיב זה איפה שאינטרסנט. אתה לא יכול להיות נדיב, אתה לא יכול להיות נדיב לצמח ש... שלא, אין לו צורך. נגיד, או לקיר, אתה לא יכול להיות נדיב לקיר, אין לו צורך. שוש, לא? לקיר אין אינטרס. אז כאילו, אנחנו חייבים להיות נדיבים. למה לא, למה לא? בגלל שאנחנו אינטרסנטים. כאילו, לא, אתה לא יכול להיות נדיב למישהו לא אינטרסנט. מתכוונת לומר, אתה לא יכול להעניק למי שאין לו רצון. כן. הבנתי, אבל עדיין, למה אתה מעניק? כי זה עושה לך טוב. אז אתה עדיין פועל למען האינטרס שלך. את אומרת, הנדיבות מתבטאת כלפי אנשים שיש להם אינטרס. כי אם אין לו רצון, אתה לא יכול להעניק לו, לא יכול לקחת לו. אוקיי, אבל בסופו של דבר, למה אתה מעניק? אתה לא מעניק בשביל עצמך. אתה מעניק בלי כוונה טובה. אתה מעניק בלי לדעת בכלל, אבל בגלל שלהוא יש אינטרס, אז הוא מבחינתו אתה נדיב. בגלל שלשני יש אינטרס, זה הבנתי. מבחינתו אתה נדיב. מבחינתו, שמילאת את רצונו, אתה נדיב. אני רוצה שמבחינתך, שאת יודעת למה עשית, שגם תחשבי שאת נדיבה. את אומרת, מהצד שהוא קיבל, זה מרגיש לו שאת נדיבה. כי הוא לא יודע למה עשית, אולי הוא חושב שזה על עצמך. אבל אנחנו יודעים למה עשית, עשית כי זה עשה לך טוב, נכון? יפה. עכשיו תסבירי לי למה בכלל עשית את זה מנדיבות ולא כי זה עשה לך טוב. נו, מי יביא לנו היפוך? אני. חברים, מה נשתנה על זה בכל הלא? תביאו לי היפוך. איך אני... איך נכנסתי פה איזשהו רעיון? הלכתי לשמש. כצורה. היא כי נותנת את מה שהיא. אוקיי. כמו פרח. אני, אם אני צורה, נותנת את מה שאני. דוגמה, אם כאילו אני בחור... עכשיו, אבל עכשיו הולך עוד פעם, אין בחירה. לא, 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 לא שאין בחירה, משהו אחר. אוקיי. לא חסרון. האינטרסיות שלי, זה הנדיבות שלי, זה מה שאני תורם לעולם. זאת אומרת, אם אני כמו פרח... מה הגדרה של אינטרס? מה? מה הגדרה של אינטרס? לא יודע, הקיום שלי. מה הגדרה של אינטרס? חושב על עצמו? כן. יפה, תסביר לי למה כל מה שאתה עושה זה רק בשביל שאתה חושב על אחרים. למה אם... בגלל שאני חושב? לא. אתה קם בבוקר ואתה לא חושב מה יעשה לי טוב, אתה חושב מה יעשה לאחרים טוב. יכול להיות שאתה לא תמיד מצליח בזה, אבל... אני כאילו מסתכל שאני לא מבין, אני אינטרס, אבל האינטרס שלי עושה רק טוב לאחרים, כי זה הקיום שלי. אני שאלתי שאלה. אתה עושה פעולה לא בשביל עצמך? יש דבר כזה? לא שאני יודע. יפה, אז תמצא לי את הדבר הזה. תתחיל לדעת עליו. טוב, בוא אני אגלה לכם על תשובה. התשובה היא כזאת. אין תשובה, סתם. תקשיב משהו פשוט, תראו. הנושא פשוט. אם בן אדם יושב עם עצמו, שואל את עצמו, למה אני עושה את מה שאני רוצה? קודם כל, מי אמר בכלל שבן אדם אינטרסנט? מי אמר שבן אדם אינטרסנט? מי אמר שבן אדם אינטרסנט? כי הוא עושה, כי הוא רוצה להרגיש טוב וזה מה שהוא רוצה, נכון? אבל התשובה הזאת היא לא אמיתית. למה היא לא אמיתית? כי אתה עוד לא גילית, עוד פעם, מה ההוכחה של כל האנשים האינטרסנטיים? כי אתה מאמין שכולם רוצים להרגיש טוב, ואתה אומר, תראה, למה בן אדם פועל? כי הוא רוצה להרגיש טוב, והוא חושב שזה יעשה לו טוב, ולכן הוא עושה את זה, אז הוא עושה בשביל אינטרס שלו. אבל זה אמונה, למה? כי מה עוד לא גילית? עוד לא גילית למה הוא רוצה להרגיש טוב, ולמה הוא רוצה דווקא את הצורה הזאת ולא צורה אחרת? את זה עוד לא גילית את התשובה. לא, קודם כל, אם לא גילית את התשובה, אז אל תניח שהוא אינטרסנט. אבל במקום שאני לא יכול להניח, אני לא תניח כלום. אל תניח. חכה רגע אחד, בוא נראה מה האמת עכשיו. מי אמר שהוא אינטרסנט? נגיד, אתה אומר, נגיד, תוכיח לו שהוא אינטרסנט. תוכיח לי שאני אינטרסנט, תוכיח לי שמישהו אינטרסנט, תוכיח. תוכיח לי יפה, אהבה זה לא... לא, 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 אבל אתה אומר שיש לך הוכחה. למה אתה עושה? למה אתה עושה? למה אתה עושה? כי אתה רוצה שיהיה לך טוב. אתה רוצה שיהיה לך טוב, אינטרסנט, לא נכון. ולמה הוא רוצה שיהיה לו טוב? ולמה הוא רוצה את זה ולא את זה? אוקיי, פה אתה לא יודע. אז זה בערך, שאם אתה תחקור, אתה תגלה כמה דברים. דבר אחד אתה יכול להגיד, אפשר להסתכל על זה בכמה דרכים. דבר אחד, מה כולם רוצים להרגיש טוב, כל בן אדם עושה את מה שהוא חושב שעשה לו טוב. מסקנה, כולם אינטרסנטים, כולם חושבים איך לעשות לעצם טוב. זה בהנחה שנאמר שהמחויב הראשון הוא שאתה רוצה להרגיש טוב, ושאתה רוצה את זה ולא את זה, ושני אלה מחויבים, אז בהנחה שמחויב שתרצה את זה, מחויב שאתה רוצה להרגיש טוב, אז מחויב שאתה אינטרסנט. אבל, השאלה היא למה בכלל אתה רוצה להרגיש טוב, ולמה אתה רוצה את זה? לא יודע. עכשיו, אוקיי, אז שאתה לא יודע, ומה לא יודע,
עכשיו, מה המשמעות שלא יודע? לא יודע אפשרי רק כשיש לך גם צד שני. אם הלא יודע שלך אומר לא יודע, אבל כנראה שהוא רוצה להרגיש טוב ואת זה, אז אתה לא באמת לא יודע. לא יודע פירושו שגם יכול להיות הפוך. יכול להיות שבן אדם כשעצמו בכלל לא רוצה כלום. או רוצה להרגיש רע או משהו אחר. כי מאחורי רוצה להרגיש טוב הזה, אני רוצה להרגיש טוב בדרך מסוימת, ואז כל מה שאני עושה למלא את רצוני. אבל תשאל, ומאיפה בא רצונך? מאיפה בא רצונך? עכשיו, אז מאיפה בא רצונך, זה כבר יכול להיות שזה בא מנתינה ללא גבולות. כי יכול להיות, יכול להיות, שאתה, אם היית חושב על עצמך, לא היית עושה כלום. הרי קחו נגיד את הבן אדם, לדוגמה. הוא אמר, אם הייתי חושב על עצמי שאני רוצה להרגיש טוב, גם לא הייתי קם בבוקר בכלל, אני רוצה את החסרונות ופותר את הבעיה. זאת אומרת, אם באמת כל מה שהיית רוצה זה, אם באמת היית רק אינטרסנט, היית אומר, רגע, מה האינטרס שלי? לא, שלא יהיה חסר לי כלום, נכון? אוקיי, אז אני לא נלחם יותר במציאות ולא חסר לי כלום. אז למה אתה ממשיך להילחם במציאות? עכשיו, מה המסקנה של השיחה הזאת? שיכול להיות שמה שדפק את הבן אדם זה דווקא הנדבנות שלו. הסיבה שרע לך בחיים זה בגלל שאתה יותר מדי נדיב, כי אם תתחיל לחשוב על עצמך, לא תרצה כלום, וזהו, מה לך להסתבך בכלל? מה אתה רוצה? שהמציאות תהיה כרצונך, נכון? תפסיק להילחם בה, וזהו, כאילו תצמד לאמת, וזהו, סגור עניין. עכשיו, מה מניע את כל המשחק? מה מניע את הרצון של הבן אדם להרגיש טוב ולא להרגיש רע? למה? עכשיו, אתה לא יכול לוגית, עוד פעם, מהיבט מסוים, זה שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, זה לא משרת את האינטרס שלך, בשום צורה שהיא. זה דווקא דופק את האינטרס שלך. מהיבט מסוים, זה שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, זה שאתה רוצה להרגיש רק טוב או מה שזה לא יהיה, זה דווקא דופק את האינטרס שלך. זה דווקא דופק אותך, זה שאתה רוצה להרגיש רק טוב, זה דופק אותך. ואז אני שואל אותו, אז למה אתה רוצה להרגיש רק טוב? הוא אומר לי, לא יודע, ובכל זאת אני רוצה להרגיש רק טוב. אני רוצה לכם לגלות עליו משהו שהוא לא היה מאמין דבר כל כך טוב עליו. קודם אמרנו לו שהוא מאוד אכזרי, שהוא כל כך רוצה לעשות לעצמו רע, שהוא גרמה לעצמו אני רוצה להרגיש רק טוב כדי להרגיש רע. עכשיו אנחנו נגלה לכם למה הוא לא רע כל כך, הוא הכי טוב בעולם, הוא כל כך טוב, שהוא אומר זה לא ייתן לי כלום. ובכל זאת אני ממשיך לרצות בשביל לעזור לעולם, לקיים את העולם, להחיות את העולם וזה, אבל לי זה לא נותן כלום. כי אם אתה תחשוב בהיגיון עד הסוף, אתה תראה שוואלה, הרצון שלך לא נותן לך כלום. מה נותן לך שאתה רוצה? אתה רוצה, אתה מקבל את זה, אז יש לך עוד רצון, אז מה זה נתן לך? לא נתן לך כלום. לא נתן לך כלום. מה נתן לך רצון? נותן לך סבל ומילוי, סבל ומילוי, סבל ומילוי. מה זה נתן? לאיפה זה מוביל? לא מוביל לשום מקום, אבל למה שתרצה את זה בכלל? איזה היגיון לרצות משהו שלא נותן לך כלום? אבל איך זה לטובת החיים? אז למה בכל זאת אתה רוצה? מי זה האחרים? האחרים זה העולם. מה זאת אומרת העולם, האנשים, דוגמה, נגיד שאת עוזרת למישהו, נגיד, אם את תסתכלי עמוק, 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 עמוק פנימה, למה אני עוזרת לו? התשובה שתהיה, וואלה, בשבילי, הוא לא מעניין אותי בכלל. אני עוזרת לו רק כדי שיהיה, רק בגלל שיהיה לו טוב. אז מה שאתה אומר, במי מחירות, אתה מקיים את העולם? אם אתה תסתכל עמוק, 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 עמוק פנימה, כשאתה עוזר למישהו, נגיד, האמת האמיתית, מבחינתי, אני אפילו לא יודע שהוא פה בכלל. אני מוכן לסבול. ולהגיד שהוא פה, ולהגיד שאני קיים, וזה בשביל לשנות את המציאות. אם היית חושב רק על עצמך, היית אומר, יותר פשוט לי בכלל לא לרצות לעזור לו. עכשיו, רוב האנשים לא מצליחים, למה רוב האנשים לא מבינים את זה? כי רוב האנשים לא מצליחים, לא יודעים שהם... לא יודעים מה יש לפני הרוצה להרגיש טוב. כאילו, יש ככה, יש את אלה שחושבים שהם נדבנים, כי הם לא יודעים את השלב שהם רוצים להרגיש טוב, הם לא יודעים שמה שמניע אותם זה הרצון להרגיש טוב ושהם רוצים צורה. לכן אומרים, לא, אנחנו נדבנים, נדבנים, מה הנדבן? הרי כל מה שאתה עושה זה בשביל להרגיש טוב, מה אתה משחק אותה פילנטרופ, הרי אתה עושה הכל בשביל עצמך. למה אלה עוד לא גילו בכלל שמה שהם עושים זה בשביל הרצון של עצמם. עכשיו, ואז הבן אדם מגלה שכל מה שהוא עושה זה בשביל הרצון של עצמו, אז הוא אומר, טוב, אז כולם אינטרסנטים. ואז שהוא מגלה למה הרצון שלו בכלל קיים, אז אתה מגלה כל מיני זוויות שונות, ולאיך זה מתחבר, זה קשור ללמה העולם נברא. אתה יכול להגיד, רצונו של אלוהים זה כרצונו או נגד רצונו, זה קשור למה שהוא שאל. זה שאלוהים רצה לברוא את העולם. למה הוא רצה? איך נוצר הרצון הראשון? אתה יכול להגיד, הרצון הראשון נוצר, זה הכי אינטרסנטי בעולם. כאילו, זה הקיום שלך רוצה את זה. מה יש יותר אינטרסנטי מזה? הקיום עצמו הוא אינטרס. הקיום עצמו תלוי ברצון. בעצם שאני יכול להגיד, לא, הרצון הראשון נוצר בלי שום תועלת. הרצון הראשון נוצר בלי תועלת, כי אם עוד אין רצון, אז איך יכול להיות תועלת?
זאת אומרת שהרצון הראשון מונע ללא תועלת. זאת אומרת שהכל פה זה נדבנות בכלל. הכל פה זה חסד. עולם חסד ייבנה, כי אם לא היה חסד, אז לא היה צורך. אם אלוהים לא היה גומל חסדים, אז הוא אומר, אוקיי, אני לא חסר שום דבר, הכל מושלם, למה לברור חסרונות? אבל הוא בלי, הוא אמר, אני מוכן להשמיד את עצמי, ולצמצם את עצמי, ולהסתיר את עצמי, ולהלביש את עצמי בצמצומים, בשביל שהם יהיו קיימים. רגע, זה ככה אלוהים ידע את עצמו? למרות שזה לא מביא שום תועלת. לא, לא, והוא יודע את עצמו, לא, אבל הוא לא צריך לדעת את עצמו, כי הוא יודע לו חיסרון. לא, אבל איך... לפני בריאת העולם, עוד לא היה חיסרון, אז אתה לא יכול להגיד, הוא בריאת עולם בשביל לדעת את עצמו, עוד לא היה צורך לדעת את עצמו, עוד לא היה רצון כזה בכלל. בנקודת ההתחלה, עוד לא היה רצון, אתה לא יודע, הוא רצה שישעמם לו, עוד לא היה משעמם לו. אין מה להגיד שמה. עוד לא, לא, לא אין מה להגיד, תמיד את הרציונל. אם לא חסר לך כלום, אתה לא יכול להגיד משעמם לי, אבל מה אכפת לך שמשעמם לך? אז להגיד משעמם לי, זה כבר אחרי שיש לך רצון. אבל זה, אבל, בסדר, זה אלוהים כאילו שלא ידע את עצמו, ולמה פתאום הוא כן ידע את עצמו? אז מהיבט מסוים, זה האינטרס, הוא הכי אינטרסנטי בעולם. או האינטרס או נצבן. הרצון שלו מחויב. אז אתה הולך, או יש כאילו את ההיפוך של זה או זה, או שהוא נדבן הפילנטרופ הכי גדול. אם תתעמק בכל זה, בסוף תגיע להבנה שוואלה, הוא גם הכי נדבן, גם הכי זה, ומה האמת? אתה לא יודע, אתה לא יודע, יפה, לא, אבל אתה לא יודע, אתה תבין אותו רק כשאתה תבין למה זה נדבן. הבנו? עכשיו, מבית מסוים, מבית מסוים, אתה יכול להרגיש נדיב רק כשהבנת את זה. מה? אתה יכול להרגיש שאתה נדיב רק כשאתה תבין. אני מהילד שצייר על הקיר ואמר ככה, אמא? זה מה שקורה, יכול שאני מבין את עצמי שאני אתן אינטרסנט, אתה יכול להרגיש נדיב רק... לא הבנת? לא, כי אם אתה בודק למה אני אינטרסנט. כן, יכול שאני מבין את זה.